זה שהיא שמה את היד בפה זה נהדר, אנחנו גם רואים שלאט לאט היא קצת יותר פותחת את האגרופים. כן. וכמו שאמרנו, אני לא זוכרת אם פעם שעברה, אבל זה ביטוי לזה שחגורת הכתפיים שלה התחזקה. זה יופי. כי ברגע שתינוק מחזק את חגורת הכתפיים, והכתפיים יותר חזקות, אז השליטה שלו בכפות ידיים... עכשיו אני אשאל איפה הסוף. יפה. אז זה נגזרת של יכולת. אי אפשר לשחרר את כף היד אם חגורת הכתפיים שלי חלשה. וואי, איזה אלופה. איזה אלופה. כן. זה משהו שאנחנו רוצים באמת לראות באופן טבעי קורה עד גיל 4 חודשים, שתינוק שוכב על הבטן, בעצם מושיט יד אחת לצעצוע, לקו האמצע, מושיט יד שנייה לצעצוע, לקו האמצע. אבל שוב, זה יקרה רק כשחגורת הכתפיים תתחזק, בדיוק, והוא יהיה מסוגל, במקום לייצב את עצמו מהאגרופים, לשחרר את האגרופים, כי הוא מייצב את עצמו מהשרירים הגדולים של הכתף.